זוכרים את רזי איסה, מנכ״ל עמותה 48 של מפלגת רע"מ? אז הערב אנחנו מפרסמים סרטון של אותו מנכ״ל, שבו הוא מעלל את מנהיג חמאס אחמד יאסין, וטוען שיאסין הוא האבא הרוחני של ראש הפלג הדרומי של התנועה האסלאמית, דעבאס, שהוא גם ראש המנהיג הרוחני של תנועת רע"מ. הנה. שייכון משהור להו בחוסני סירתיה, بتواضعه ومحبته للناس أجمعين هو ثمرة تربية شيخي فلسطين الشيخ الشهيد أحمد ياسين والشيخ المؤسس الشيخ عبد الله نمر درويش رحمهما الله في بينهما تربى وعلى نهجهما يسير ندعو فضيلة الشيخ حماد أبو دعابس رئيس الحركة الإسلامية في الداخل الفلسطيني רק נגיד שמי שמצאו את הקטעים האלה ברשת הם אנשי הקול היהודי, וקודם כל התייחסות לסרטון, ואחרי זה נסביר מה זה הדחל הפלסטיני הזה. טוב, קודם כל רע"מ זה אחים מוסלמים, הם בעלי הברית האידיאולוגיים של החמאס, הם שואבים את ההשראה שלהם מהחמאס, וכוונות שלהם הן כוונות של חמאס, בסופו של דבר לא שלא תהיה פה מדינה יהודית, שהכל יהיה פה פלסטין ושהשריעה תשלוט. בסופו של דבר גם החברי כנסת של רע"מ כפופים לאנשי הדת של האחים המוסלמים. ומה שקורה היום זה שבעצם הם מזהים את הקרע בתוך היהודים, הם זיהו הזדמנות להיכנס לתוך הממשלה ולהסיט משאבי ענק לכיוון שלהם, ותאמיני לי, הם לא הולכים להשתמש במשאבים האלה רק בשביל נושאים אזרחיים ובשביל לשפר את אורח חייהם של ערביי ישראל. יש להם אידיאולוגיה ברורה, יש להם כוונות ברורות. אנחנו דרך אגב הוצאנו, עוד לפני שקמה הממשלה, הוצאנו נייר מאוד מפורט על רע"מ לכל החברי כנסת. הסברנו להם, אל תיכנסו לזה, אתם לא מבינים למה אתם נכנסים, הם עושים את זה עם מתק שפתיים, ואני מאוד מאוד חושש, התרענו על מה יהיה בעתיד, בהיבט של פרעות, ולאן כל הדבר הזה הולך.